טוב, בואו נדבר על משהו שהולך לשנות לגמרי את כל מה שחשבנו על קניות באינטרנט. דמיינו עולם שבו פעולת הקנייה עצמה כבר לא נעשית על ידינו. במקום זה, יש לנו סוכן בינה מלאכותית אישי שעושה את כל העבודה, מהחיפוש ועד התשלום ובאופן אוטונומי לחלוטין. אז בואו נצלול פנימה ונראה איך זה בדיוק הולך לקרות. בואו נעצור רגע ונחשוב על השאלה הזאת. מה אם באמת כל התהליך הזה של קניות, מההתלבטות ועד התשלום, היה קורה בלי שנצטרך להיכנס אפילו לאתר אחד? זה לא מדע בדיוני, זאת המהות של הטכנולוגיה החדשה שאנחנו מפרקים היום. אז המונח שצריך להכיר פה הוא מסחר סוכני, וזה שינוי מחשבתי. אנחנו עוברים ממצב שבו AI הוא, אתם יודעים, כלי חיפוש סופר חכם, למצב שבו הוא ממש סוכן אישי, פרואקטיבי, שקונה בשבילנו. הוא מבין מה צריך, מוצא את הדיל הכי טוב, ופשוט סוגר את העסקה. עכשיו, מה שבאמת מעניין פה זה ההבדל התאומי בחוויה. תחשבו על זה. היום אנחנו עדיין קצת כמו ציידים לקטים דיגיטליים, נכון? קופצים בין אתרים, פותחים מיליון טאבים, משווים, ממלאים את אותם פרטים שוב ושוב. זה מתיש. בעולם החדש הזה, כללי המשחק משתנים. אנחנו הופכים למנהלים, נותנים פקודה אחת, והסוכן פשוט עושה את כל העבודה השחורה ברקע. המטרה היא כבר לא לגרור אנשים לאתר, אלא לאפשר את הרכישה בכל מקום. אז איך כל הקסם הזה אמור לקרות? כאן נכנס לתמונה ה-UCP, שזה פרוטוקול מסחר אוניברסלי, וזה בעצם התקן, התשתית, שמאפשרת את כל החזון הזה. והאנלוגיה הזאת, ה-HTTP של עולם הקניות, היא פשוט בול. תחשבו על זה רגע. HTTP פתח את האינטרנט לכולם. הוא אפשר לכל דפדפן לדבר עם כל אתר. זה היה מהפכני. אז UCP הולך לעשות בדיוק את אותו הדבר, רק למסחר. זו השפה משותפת שתאפשר לכל סוכן AI פשוט לדבר עם כל חנות בעולם. זאת התשתית. זה מה שיאפשר לכל הדבר הזה לקרות. אוקיי, אז בוא נבין רגע למה גוגל כל כך דוחפת את זה קדימה, ולמה דווקא עכשיו. והתשובה קשורה לשינוי הרבה יותר גדול שקורה באינטרנט, ממש מתחת לאף שלנו. במשך עשרות שנים, האינטרנט היה בנוי מדפים. נכון? לחצנו על לינקים, גיללנו דפים, אבל אנחנו עוברים לעולם אחר. עולם שבו הממשק הוא שיחה. אנחנו פשוט מדברים עם סוכני AI, והם אלו שמרכיבים לנו את החוויה הנכונה ברגע הנכון. וקנייה היא פשוט אחת מהפעולות האלה. אבל, ויש אבל גדול, יש מכשול ענק בדרך לחזון הזה, וקוראים לו צוואר הבקבוק של האינטגרציות. תחשבו על זה. בלי תקן אחיד, איך סוכן AI אמור לדעת איך לקנות בכל חנות וחנות? הוא יצטרך פיתוח יהודי, custom made, לכל אחת ממיליוני החנויות בעולם. זה פשוט לא סקיילבל, בלתי אפשרי. וכאן בדיוק נכנס UCP ופותר את הבעיה בצורה אלגנטית. במקום רשת סבוכה ומסורבלת של חיבורים, אחד לכל חנות, UCP יוצר כביש מהיר אחד פשוט, וזה משנה הכל. מפתח לא צריך לבנות מאות חיבורים, הוא בונה חיבור אחד ל-UCP, ובום, הוא מחובר לכל האקוסיסטם. זה מה שמאפשר את הצמיחה המטורפת. טוב, אז אחרי התיאוריה, בואו נהפוך את זה למעשי. איך זה הולך להיראות בחיים האמיתיים שלנו? איפה אנחנו נפגוש את היכולות המדהימות האלה? והקטע הוא שזה לא משהו שנצטרך להוריד או ללמוד. זה הולך להשתלב ישירות בכלים שאנחנו כבר מכירים. בחיפוש של גוגל למשל, פתאום יופיע כפתור קנה עם סוכן ליד התוצאות. בתוך ג'מיני אפשר יהיה פשוט לבקש ממנו להזמין משהו תוך כדי שיחה, ואפילו העוזרים הקוליים בבית, הרמקולים החכמים, יהפכו למנהלי רכש אישיים. אבל כאן רואים את העצמה האמיתית. זה לא סתם תקנה לי מסך, זו קנייה מבוססת אילוצים. תראו את הדוגמה. מצא לי מסך 27 אינץ' 4K עם ציון של מעל 4.5 כוכבים, אחריות לשנתיים ותחת 1,500 שקל. הסוכן לא סתם מחפש, הוא מבצע סינון מורכב, מאמת כל פרט ופרט מול החנויות, ומציג רק את מה שעומד ב-100% מהדרישות. זה חוסך כל כך הרבה זמן וטעויות. וזה בעיניי התרחיש הכי מדהים, מה שנקרא שר קניות רב חנותי. תחשבו שצריך 3 פריטים לפרויקט מסוים. נותנים לסוכן רשימה אחת. מאחורי הקלעים הוא מפצל את זה ל3 הזמנות שונות, אולי כל אחת מחנות אחרת, שמציעה את הדיל הטוב ביותר לאותו פריט. אבל מבחינתנו, זאת פעולה אחת, תשלום אחד. פשוט וגאוני. זו רמה של נוחות שאף פעם לא הייתה לנו. אוקיי, אז ברור שזה לא רק שדרוג טכנולוגי. זאת רעידת אדמה אסטרטגית שמשנה את כל מאזן הכוחות בשוק המסחר הדיגיטלי. בואו ננתח לרגע מי מרוויח, מי מפסיד ומי צריך להתחיל לדאוג. הציטוט הזה פשוט מסכם הכל. הלקוח הבא שלכם עשוי להיות אלגוריתם, לא בן אדם. וזה שינוי תפיסתי עצום. כל מה שידענו על שיווק, על עיצוב אתרים, על קופי רגשי, זה עדיין חשוב, אבל פתאום צריך להתחיל לשווק גם למכונות. לדבר בשפה של דאטה מובנה, של מפרטים טכניים,
וכתוצאה ישירה, כל משפך השיווק המוכר לנו פשוט מתהפך. המדדים שחיינו לפיהם, קליקים, צפיות, טראפיק לאתר, הם מאבדים מהרלוונטיות שלהם. למה? כי הלקוח אולי בכלל לא יגיע לאתר. במקומם יצוצו מדדים חדשים, כמו שיעור המרת סוכנים, כלומר כמה מהר ה-AI הצליח לקנות אצלכם. והאתר עצמו הוא הופך ממלון פער לחזית, למשהו שדומה יותר למחסן נתונים יעיל ומסודר מאחור. וההשפעה על השחקניות הגדולות, וואו, היא דרמטית. שופיפיי למשל היא מרוויחה ענקית. למה? כי USCP נותן כוח למיליוני החנויות הקטנות שלה להתחרות ישירות בענקים. ומי מאוים? אמזון כמובן. כל הכוח של אמזון בנוי על חוויית הקנייה הנוחה והמאוחדת, ו-USCP בעצם מציע את אותה נוחות, אבל בצורה פתוחה ומבוזרת. מטה, פייסבוק, נמצאת בדילמה, האם להצטרף למערכת הפתוחה או לנסות לבנות משהו סגור משלה. וכל חברות הסליקה, כמו סטרייפ וויזה, הן פשוט מתחזקות. הן הופכות להיות סנרת התשלומים השקטה של כל העולם החדש הזה. אז אחרי שהבנו את גודל המהפכה, מגיעה השאלה הכי חשובה. מה עושים עם זה? איך עסקים ואנשי שיווק יכולים וצריכים להתכונן למה שמגיע? והנקודה הכי חשובה היא שצריך להתחיל עכשיו. הנה 3 צעדים קריטיים שאי אפשר לדלג עליהם. 1. דאטה, דאטה, דאטה. נתוני המוצר חייבים להיות מושלמים. AI הוא לקוח שלא מתרשם מעיצוב, הוא קורא נתונים. אם הנתונים שגויים, העסק פשוט שקוף מבחינתו. 2. ההיערכות לשיחה. צריך לבנות תוכן מובנה עם תגיות סכמה שעונה על כל שאלה שהסוכן יכול לשאול. 3. ואולי הכי חשוב, תשלומים. התהליך חייב להיות חלק עם תמיכה מלאה בארנקים דיגיטליים. למה? כי סוכן ה-AI תמיד יבחר בדרך הקצרה והקלה ביותר לסגור עסקה. וזו השאלה שנשאיר באוויר. כי המעבר הזה למסחר סוכני הוא כבר לא שאלה של אם, אלא רק של מתי. התחרות בעתיד הקרוב לא תהיה על מי מופיע ראשון בגוגל, אלא על מי מאפשר לסוכן AI לקנות אצלו הכי בקלות, הכי מהר והכי חכם. עסקים שהתחילו להתכונן היום, הם אלה שיקבלו את ההזמנות של המחר. תודה רבה שהצטרפת.